העגלות כאן. רגע, הוא יוצא את העגלה. L'amore אליולה? בואי. אוי! הוא מראה את כל הגוף. חמוד, הוא משתזף. אוי, הוא משתזף. אליה משתזף. אבל אם את יודעת שהוא עושה פרקור הרגע, עכשיו הוא עושה פרקור. נכון? אפשר להעלות את זה ליוטיוב, זה יהיה מצחיק. עכשיו הוא נעמד ככה. סיימנו היום, עכשיו בפעילות למורקיקה.